מה מטרת הצעדה שהתקיימה היום? אנחנו מוחות על האלימות המינית וגם על ההתעלמות של הרשויות מנשים שמתלוננות. יש נטייה להאשים דווקא את הקורבן, מה היא לבשה, איפה היא הסתובבה, במקום להאשים את האנס, במקום להכניס את מי שבאמת תוקף, את מי שבאמת מסוכן לכלא ולהניש אותו, מאשימים אותנו הרבה פעמים. מה חדש השנה ממה שהיה בשנה שעברה פה בחיפה? דבר ראשון, יש יותר מודעות משנה לשנה, כאילו, זאת אומרת, גם כשאנחנו פרסמנו ועבדנו על הארגון של המצעד, ראיתי שהייתה היענות מדהימה. ודבר שני, שימי לב, כאילו, כמה נערות יש פה שמוכנות לבוא כזה ולספר את הסיפור שלהם. זה משהו שכל בן אדם, כאילו, כל בת אדם חוברת בצורה כזאת ואחרת בחיים שלה, והן פתאום בוחות יותר לצאת לאור. מסר שאתן רוצות להעביר למי שלא השתתף וצופה כמובן בכתבה שלנו? קודם כל, כל אישה שעברה דבר כזה, יש לכן גב, אנחנו כאן מאחוריכן, אם אתן צריכות לספר, אתן צריכות להתלונן. התוקפים צריכים לבוא על העונש שלהם, וגברים, אתם צריכים לקחת על זה אחריות בדיוק כמו שאנחנו צריכות לקחת על זה אחריות. זה לא מאבק רק שלנו.